חברים יקרים, עצב זה הנושא המרכזי של שלושת השבועות בין המצרים, בין הצום 17 בתמוס בתמוז של השבוע לבין צום תשעה באב בעוד כשלושה שבועות. אבל מציין הרב הלל מרצ, מרצבך שבעצם יש פה נושא אחר לגמרי שעומד במרכז הזמן הזה, הזדמנויות מפוספסות. יש פספוס גדול, כי בשבע עשר בתמוז היינו אמורים לקבל את התורה, את לוחות הברית, ובתשעה באב היינו אמורים להיכנס לארץ ישראל. אלו היו אמורים להיות הימים הכי שמחים ומשמחים של השנה. אבל חטאנו בחטא העגל ולא קיבלנו את התורה, הלוחות נשברו. חטאנו בחטא המרגלים ולא זכינו להיכנס אז לארץ ישראל. אז יש פה פספוס של הזדמנויות. ה-21 יום האלה באים להזכיר לנו את זה, וככה מציין הרמב״ם בהלכות תענית שאנחנו יכולים לתקן בימים האלה את מה שפספסנו את ההזדמנויות הגדולות. ואולי זה מקביל לאותם 21 יום בין ראש השנה להושענא רבה שהם מיועדים לתקן מבפנים מכוח התשובה ולהוביל אל המטרה ולתכלית. שבעזרת השם נזכה בימים האלה ל... נצל כל הזדמנות ולהגיע אל ימים שמחים ומשמחים. שבת שלום.